מהו הטבע האמיתי שלנו? הוא שקט. אבל תשימו לב שכל פעם שאתם עוברים לאזור של שקט, המחשבות קופצות. לכן אנחנו נלמד לזהות המחשבות ולא להזדהות איתן, להישאר במציאות. אנחנו נלמד לחזור למציאות. בואו נעשה תרגול קצר, נעשה צ'יקונג. אנחנו נלמד להניע את הצ'י, אנרגיית החיים, בגוף שלנו. כי כשנניע את אנרגיית החיים, היא תעזור לנו לשמור על הסנטר שלנו, על הכאן ועכשיו. ומשם אני יכול לבחור איך לצאת. אז בואו תמצאו לכם מרחב, ואני אלך לשם, שתוכלו לראות את כולי. אז בואו תמצאו לכם מרחב שיש לכם מספיק מקום להניע את הידיים גם קדימה וגם אחורה. ובואו נתחיל בעמידת המוצא שלנו שנקראת וו צ'י. וו בסינית ריק. צ'י אנרגיה, אנרגיית החיים. אנחנו רוצים כל הזמן להניע את אנרגיית החיים בגוף, בכדי שנוכל לשמר את המיינד איפה שאנחנו בוחרים שהוא יהיה, ושהוא לא יברח למקומות שאנחנו לא רוצים שהוא יהיה שם. תזכרו, איפה שהמחשבות שלכם, שם אנחנו נמצאים. אז בואו ננסה למקד את המחשבות כאן, בואו ננסה למקד את המחשבה כרגע בשאיפה ובנשיפה. בשאיפה שאנחנו שואפים מהאף, אנחנו מושכים את כל האוויר עד הבטן, מנפחים את הבטן. בנשיפה, אנחנו מרוקנים את כל האוויר מהבטן, בדומה לבלון. תחשבו שיש כאן בלון, ואתם צריכים לנפח אותו. אז קחו אוויר ותנפחו את הבלון. ובנשיפה, תוציאו את כל האוויר מהאף, ותרוקנו את הבלון, תנו לבטן להתכווץ פנימה. כשאנחנו עומדים בווצ'י, אנחנו ניקח את כפות הידיים, שיש לנו כאן מבערים בכפות, אנחנו נשים כף יד מול כף יד בתנוחה שנקראת מודרה, מודרה תחתונה, אני לא יודע אם רואים שם, אבל התנוחה הזאת, אנחנו שמים אותם, את הכפות ידיים, שתי אצבעות מתחת לטבור, ובעצם מכוונים את כל השאיפה והנשיפה לשם. המקום הזה, שתי אצבעות מתחת לטבור, נקרא טנג'ן בסינית, בעברית גן האנרגיה. זה המקום שאם אני ארכז בו את כל האנרגיה שלי, היא תוכל להתפזר לכל הגוף, ולאפשר לי להישאר איפה שאני אבחר להיות. במקרה הזה בואו ננסה לבחור להיות כאן. נהיה ערים לכאן ועכשיו. אז בואו ניקח שאיפה מהאף, ניתן לבטן להתנפח, ונשיפה. ושוב, שאיפה, ונשיפה. פעם אחרונה שאיפה, ונשיפה. בצ'יקונג, מה שאנחנו הולכים לתרגל, יש משמעות לכל תנועה. אנחנו רוצים להיות ערים לתנועות, ולחבר את התנועה עם הנשימה. לדוגמה, בשאיפה הידיים עולות למעלה, אני לוקח אוויר, שאיפה, ובנשיפה הידיים יורדות כלפי מטה. עד הטנג'ן, עד שתי אצבעות מתחת לטבור. בואו ננסה יחד. בשאיפה, ידיים עולות כלפי מעלה, מגיעות עד למעלה. בנשיפה, הידיים יורדות, דוחסות את הצ'י, את האנרגיה, לתוך הטנג'ן. עוד פעם אחת שאיפה, בואו נאסוף צ'י בכפות הידיים, כמו מים, מתחת למפל. בנשיפה, נכניס את הצ'י, את האנרגיה, לתוך הטנג'ן. נחזור לווצ'י, כפות ידיים במודרה תחתונה, ואני אסביר עוד חלק אחד. שימו לב לרגליים שלי, כרגע הן צמודות. אני אעשה פיסוק ברוחב כתפיים.
הברכיים שלי, שאתם לא רואים אותם ממש בגלל המכנסיים, הן כפופות. שימו לב, כשאתם מסתכלים למטה, שהברכיים לא יהיו יותר עמוקות, לא יעברו את קו הבוענות שלכם. ברכיים כפופות, ידיים במודרה תחתונה, בטנג'ן, ווצ'י תחתון. אנחנו בעצם מסתכלים או מתרגלים שאיפה, כאשר הברכיים כפופות, האגן בא טיפה קדימה, כדי שהגב, הכתפיים והעקבים יהיו בקו אחד. כשאנחנו נמצאים בתנוחה הזאת, בעצם אנחנו מתחילים להזרים צ'י עם השאיפה והנשיפה. אין שום מחסום לאנרגיה שנכנסת מהראש, להגיע דרך עמוד השדרה עד הטנג'ן. לכן אנחנו שומרים על עמוד שדרה ישר, ככל שניתן, קו ישר בין הראש, כתפיים, אגן, עד העקבים. אז עמוד השדרה שלנו ישר. בשאיפה, בואו נרים את הידיים כלפי מעלה ונאסוף צ'י. שאיפה, ברכיים ננעלות, ידיים עולות כלפי מעלה, מבט מלווה ידיים, ובנשיפה, ידיים יורדות כלפי מטה, מבט כל הזמן עוקב אחרי כפות הידיים. ושוב, שאיפה, ברכיים ננעלות, ידיים עולות כלפי מעלה, בנשיפה, ידיים יורדות כלפי מטה, בטן נכנסת פנימה עד הטנג'ן. כשאנחנו מתרגלים בעצם, אנחנו רוצים להגיע למצב שאנחנו לפני התרגול, אנחנו רוצים לחמם את הגוף. אנחנו רוצים לחמם את כל המפרקים בגוף, כדי להגיע למצב שהצ'י יזרום לנו. תזכרו, כשיש לנו מפרק קפוא, קר ולא מחומם, הצ'י יעצור שמה וייצר איזשהו קיבוע. לפעמים אנחנו נחוש את זה ככאב. אז אנחנו יכולים להבין אין שם צ'י, אין אנרגיה במפרק הזה. לכן אנחנו נתחיל תמיד בקטה שנקראת קטת החימום. קטה, אוסף של תנועות. היום אנחנו נלמד שתי קטות, קטת חימום וקטה של ריפוי, הילינג, כאשר בקטת ההילינג יהיו שני חלקים, אחד, ריפוי או הזרמת צ'י במח העצם, והחלק השני, חיזוק המערכת החיסונית. אז בואו נתחיל בקטת החימום. אני מתחיל בווצ'י, כפות ידיים אחת מול השנייה, כף יד מבער מול מבער, מצמיד את הידיים, כאשר אני לא מכסה את המבערים, אני לא שם ככה, אלא משאיר, מכסה רק את האצבעות, בוענות נוגות קלות אחת בשנייה, ואז אני מצמיד את זה בעצם לטבור, לשתי אצבעות מתחת לטבור, לטנג'ן. בואו נתחיל בחימום הצוואר. בשאיפה ובנשיפה אני מסובב את הצוואר, תוך כדי זה שאני ער לשאיפה ולנשיפה, ולפצפצים שאני שומע. תנו לצוואר שלכם להשמיע פצפצים, תשמעו אותם, זה תהליך של שחרור כל המפרקים בחלק העליון של עמוד השדרה, שמחבר את הצוואר בעצם לגוף. וגם לכיוון השני. ונחזור למרכז. מכאן, תוך כדי שאיפה, קחו אוויר לבטן, תנפחו, ובנשיפה סובבו את הראש על ציר הצוואר, שמאלה תוך כדי נשיפה, עד איפה שאתם יכולים, בלי לייצר כאב. ואז בשאיפה הבאה תחזרו למרכז. בנשיפה הבאה סובבו את הראש ימינה, עד איפה שאתם יכולים, לא לייצר כאב, ובחזרה שאיפה למרכז. ושוב, שאיפה ונשיפה שמאלה,
בחזרה שאיפה, נשיפה, ראש פונה ימינה, ובשאיפה נחזור למרכז. מכאן בואו נחמם את אזור הכתפיים. ניקח את כפות הידיים ונעלה אותם מקביל לאוזניים, ומשם הידיים ימשיכו במעגל גדול, תוך כדי שאיפה אוספים צ'י ונשיפה. שאיפה ידיים יעלו כלפי מעלה, בנשיפה, בירידה נשיפה. ושוב שאיפה ונשיפה, לנטוח חזק. שאיפה, ברכיים ננעלות, נשיפה, ברכיים שוקעות. בעצם התנועה מתחילה מהברכיים, שאיפה, ואז מתיחה חזקה אחורה, ונשיפה. פעם אחרונה, ואז נחליף כיוון. ואז נעלה כפות ידיים כלפי מעלה, ונחליף כיוון. שאיפה, ונשיפה. שאיפה, ברכיים ננעלות, ידיים עולות כלפי מעלה, גוף נמתח חזק כלפי מעלה, ונשיפה. ברכיים שוקות, ידיים מלוות את השקיעה עד הטבור. ושוב, שאיפה, תאספו צ'י, נשימה עמוקה, ונשיפה. ובפעם האחרונה, ונשיפה עד הטנג'ן. מכאן ניקח את כפות הידיים, נעלה אותם עד גובה הכתפיים, ונחמם את מפרקי כף היד וגם את האצבעות. תניעו גם את האצבעות וגם סובבו את מפרק שורש כף היד. וגם לצד השני. ניקח את כפות הידיים, נניח אותן מקבילות ונמשוך אותן לכיוון בית החזה. מכאן נחמם את המרפקים. נאגרף את הידיים ונתחיל לסובב את המרפקים תוך כדי שאיפה ונשיפה. ופעם אחרונה ונחליף כיוון. ונעצור את ידיים בגובה הכתפיים, וניקח הפעם ונעשה מטוטלת. יד ימין תבוא קדימה לפני הגוף, יד שמאל תלך מאחורי הגב. בתנועה, כאשר אני מסובב רק את האזור של המותניים, את פלג הגוף העליון, שמאלה. ואז פלג הגוף העליון חוזר למרכז, הידיים יעלו עד גובה כתפיים, ואז יד שמאל באה לפנים, יד ימין הולכת לאחור. ופלג הגוף חוזר למרכז, ואז שאיפה, ידיים נפתחות, נשיפה, פלג הגוף מסתובב, שמאלה, יד ימין מלווה, ואז שוב שאיפה ונשיפה. מי שיכול כבר, וחש את התנועה, יכול רק לשחרר ולעשות מטוטלת תוך כדי שאיפה ונשיפה. ופעם אחרונה, ובואו נחזור חזרה לטנג'ן, לגן האנרגיה, למרכז האנרגיה שלנו. מכאן ניקח את כפות הידיים ונתחיל בחימום של אזור האגן. נניח את הידיים על הכליות מאחורה, כאשר בוענות מחזיקות מותן. ומכאן נתחיל בניות. תוך כדי שאיפה ונשיפה, אנחנו תמיד מחברים את התנועה עם שאיפה ונשיפה, גם לכיוון השני.
ונחזור למרכז. כאן נהפוך את כפות הידיים. כפות הידיים יחזיקו את המותן, כאשר כאן אנחנו נעשה תנועה שהמטרה שלה בעצם היא לשחרר את החוליות באזור הסקרום, עצם הזנב, כי עצם הזנב בעצם, אם אתם מסתכלים, יושבת בצורה הזאת. זה הסוף של עמוד השדרה, החוליות של עצם הזנב הם כאלה, אנחנו בדרך כלל יושבים עליהם ולא מניעים אותם. המטרה שלנו היא להניע אותם, ולכן אנחנו נעשה תנועות כמו רקדנית בטן. אנחנו נזיז רק את האגן, רק את האגן להזיז, תוך כדי שאיפה ונשיפה. וגם לכיוון השני. מעולה. בואו נחזור למרכז. חיממנו עד עכשיו את המותניים ואת פלג הגוף העליון. בואו נתחיל לחמם עוד חלק אחד, שנקרא חלק הגוף התחתון עם החיבור עם כל אזור המותניים. בואו נעשה פיסוק קצת יותר רחב, כפות רגליים 45 מעלות החוצה, ופה בואו נרד פשוט כמו לישיבה. שימו לב, רק הברכיים שלי מתכופפות, הגב שלי נשאר זקוף. אני רק יושב, ואז ידיים מונחות על הברכיים, והידיים ילטפו מהברכיים כלפי האצבעות של הרגליים. וחזרה נשאר בברכיים. ושוב, נשיפה ירידה, שאיפה בעלייה. נשיפה בירידה, שאיפה בעלייה. מי שקשה לו יישר טיפה את הרגליים ויעשה עוד פעמיים. מי שסיים, יתרומם, יצמצם מרווח רגליים, ווצ'י תחתון, מצמיד רגליים, ונלך לחמם את הברכיים. ידיים ירדו עד הברכיים, נחמם אותם כמה שניות, ואז נתחיל ניות של הברכיים לכיוון אחד, ואז נחליף כיוון, ניות של הברכיים לכיוון השני. ונחזור חזרה לעמידה זקופה, פיסוק רוחב כתפיים, והפעם נלך לחמם את כל מפרקי כף הרגל, האצבעות. שימו לב, אני מדגים עם הידיים. אני ארים את אצבעות כפות הרגליים כלפי מעלה. אפסק אותם, וינעץ אותם באדמה קדימה. חזק. כמו שאני משריש את עצמי באדמה. יוצר יציבות. ואז עובר חזרה, מעביר משקל לכיוון העקבים, ובא שוב קדימה. ונועץ. חזק. חזק. תגרמו לעקבים להתרומם טיפה. ואז משחרר, ועובר דרך קשת כף הרגל, אחורה לעקבים, ושוב בא קדימה ונועץ. בואו נתחיל להתנדנד קדימה ואחורה, תוך כדי נעיצה של האצבעות באדמה. לאט לאט, נעיצה החזקה, היא גורמת לנו לעלות על כריות כפות הרגליים, ולנעוץ יותר חזק. בואו נעלה עוד טיפה יותר גבוה הפעם. בואו נעלה לכריות כפות הרגליים ונשאר שם. כמה שניות. ואז נראה תוך כדי שליטה
דרך קשת כף הרגל עד לעקב, ונתנער קדימה ואחורה. בואו ננעץ שוב את האצבעות באדמה, נשריש את עצמנו, יציבות, להיות מחוברים לחלק היציב שבנו. חזקו את הנעיצה באדמה, חזקו את הסנטר שלכם להיות מושרש, היציבות שבכם. בואו נתחיל לעלות לקריות כפות הרגליים, ונתנער, ונרד במכה לעקבים, תוך כדי תנועה נשחרר, קדימה, נשחרר, ונחזור לבוצ'י, תחתון. מכאן אנחנו נלך בעצם, פה סיימנו את קטת החימום, בעצם חיממנו את כל המפרקים, מהצוואר, דרך כתפיים, דרך ידיים, מרפקים, חלק חגורת הבטן, ומשם עד אצבעות כפות הרגליים. מכאן נלך לחמם בעצם, או להניע את הצ'י, כך שבעצם נחזק את מח העצם, את אנרגיית מח העצם. לכן אנחנו מתחילים בווצ'י תחתון. בואו ניקח 2-3 נשימות טובות, שאיפה מזכיר לכם בטן מתנפחת, נשיפה בטן נכנסת פנימה, שואפים מהאף, שימו לב שהפה סגור, ואז הלשון נצמדת לחך. שאיפה ונשיפה. שאיפה, הבטן מתנפחת, נשיפה, הבטן נכנסת פנימה, מרוקנים את כל האוויר מהבלון, לרוקן טוב טוב, ואז תחושו את הכמיהה על השאיפה, ברגע שהגעתם למקסימום שאיפה תעצרו את הנשימה, ל3 שניות, 1, 2, 3, ואז נשיפה, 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 לרוקן את כל האוויר, לרוקן טוב טוב את הכל, ככל שתרקנו יותר, תוכלו להכניס יותר. ואז תעצרו את הנשימה ל3 שניות, וקחו אוויר שוב, שאיפה, ואז 3 שניות לעצור, 1, 2, 3, ונשיפה, נשיפה, נשיפה ארוכה יותר מהשאיפה, עד הטנג'ן, 3 שניות לעצור, ואז קחו שאיפה ונשיפה רגילה ללא עצירה. בעצם מה שעשינו עכשיו, עשינו reset למיינד. כיוונו אותו לסנטר שלכם, לשאיפה ולנשיפה, לטנג'ן. אתם ערים לבטן שנכנסת ויוצאת. נכנסת הבטן, מרוקנת את כל האוויר, ויוצאת, יש שאיפה שממלאה חמצן טרי פנימה. מעבירה את הרוגע פנימה. מכאן בואו נפתח את השער על ידי פיסוק רוחב כתפיים, פתיחת שער האנרגיה לגוף. כפות רגליים בואו נניח אותם ב-45 מעלות. הסיבה שאנחנו מניחים כרגע 45 מעלות זה כדי לאפשר לנו לרדת נמוך. ובואו ניקח בשלב הראשון ונפתח את 4 האלמנטים של הגוף. הגוף שלנו מורכב מ4 אלמנטים, אדמה, אוויר, מים ואש. אנחנו רוצים לפתוח את כל האלמנטים בגוף האלה, כדי לאפשר לאנרגיה לזרום חופשי בכל הגוף. אז בואו נתחבר לאנרגיית האדמה. בשאיפה, הידיים יעלו עד גובה כתפיים, ברכיים ינעלו. שאיפה, שאיפה. בנשיפה, אנחנו מכופפים רק את הברכיים ויורדים כלפי מטה, לאסוף צ'י, אנרגיה מהאדמה. אוספים צ'י, ואז בשאיפה מושכים את הצ'י כלפי מעלה עד בית החזה, ומכניסים אותו לטנג'ן, לאזור הטבור. בואו נעשה את זה שוב.
שאיפה, ברכיים ננעלות, כל האוויר נכנס פנימה, בנשיפה יורדים כלפי מטה, נשיפה, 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 איסוף של צ'י, ואז שאיפה חזקה, ואת כל הצ'י לטנג'ן. זה היה אלמנט האדמה. קיבלנו צ'י, התחברנו לצ'י של האדמה. כעת בואו נעשה אוויר, בואו נתחבר לאלמנט האוויר, ומכאן, תוך כדי שאיפה, ברכיים ננעלות, ידיים עולות כלפי מעלה, מבט מלווה כפות ידיים, וכשאני מגיע למעלה למעלה ממש, נשיפה. תוך כדי הבאת הצ'י לטנג'ן. זוכרים, אמרתי לכם לדמות את זה למפל של אנרגיה, אז תאספו צ'י, שאיפה, מהמפל הזה האנרגטי, ותכניסו אותו לתוך הטנג'ן שלכם. יצרו את הצ'י בתוך הגוף. מעולה. זה היה אלמנט האוויר. בואו נלך לאלמנט המים. באלמנט המים אני אאסוף צ'י מהסביבה, ועם גב כף היד אני אטפח על הכליות מאחורה. אפתח את כפות הידיים, אפסק את כפות הידיים חזק, ויסרק את הצלעות תוך כדי תנופה ונשיפה החוצה. בואו ננסה יחד שוב. שאיפה אוספים צ'י, תופחים על הכליות עם גב כף היד, מפסקים כפות ידיים, ומוציאים במכה, תוך כדי נשיפה חזקה. ושאיפה ונשיפה. מעולה. זה היה אלמנט המים. בואו נעשה את אלמנט האש. אלמנט האש מקושר ללב שלנו. מה שאנחנו עושים, הברכיים שלי כרגע כפופות, אני נועל את הברכיים, נותן לאגן שלי ללכת אחורה, כשהגב שלי בא קדימה, ואז בגובה המותניים, אני עושה מעגל גדול, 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 אוסף צ'י, מייצר משולש עם אצבעות כפות הידיים, לא נוגע כף יד, לא נוגעת בכף יד, ומביא את כל הצ'י, האנרגיה, לכיוון הטנג'ן. ושוב, ברכיים ננעלות, אגן הולך אחורה, בגובה המותניים, שאיפה, ולהביא את הצ'י, את האנרגיה, לטנג'ן. מעולה. ברגע שסיימתי, ידיים יעלו עד בית החזה, רגליים נצמדות, ואני סוגר את הצ'י לחלק הזה, וישר פותח את הצ'י, את השער, לחלק הבא. החלק הבא הוא בעצם קטע להזרמת צ'י במח העצם. ידיים יעלו עד בית החזה בשאיפה, ברכיים ננעלות, ידיים ילכו קדימה. שימו לב שפה, אם יצרתי מקודם מודרה כזאת, פה אני יוצר מודרה הפוכה. כפות ידיים אחת מול השנייה, דוחף נורא חזק, כאילו יש שם קיר שמתנגד אליי. תבלמו את הקיר ותדחפו חזק. תחושו את כפות הידיים הולכות אחורה, ננעלות. ואז שאיפה, קחו אוויר לבטן, לטנג'ן, ובנשיפה תייצרו שני כדורים ותמשכו אותם אליכם. עשו סיבוב קטן מתחת לבתי השכי, ואז נשיפה חזקה. דחפו את הקיר. ושוב, שאיפה, תאספו צ'י, ידיים פעם מצטלבו. לא נוגעים אחת בשנייה, מעלים את הידיים אל מאחורי העורף. לא נוגעים גם בעורף. בגובה הכתפיים, ממש פה, מעל הכתפיים, תוך כדי נשיפה, אני מיישר ברכיים ודוחס את הצ'י לכיוון השמיים.
חזק, למתוח חזק, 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 להרגיש שאתם מותחים את כל עמוד השדרה, כפות ידיים מנסות לגעת בתקרה או בשמיים. חזק. ואז שאיפה, אוספים צ'י, וכפות ידיים מורידות את הצ'י לכיוון הטנג'ן. בגובה כתפיים, ידיים עוברות לצידי הגוף, וממשיכות לדחוס שוב צ'י, הפעם לכיוון האדמה, על ידי זה שאני נועל את הברכיים, הגב נמתח, הראש עולה למעלה, והידיים דוחסות חזק את הצ'י לאדמה. שוב, איסוף צ'י, ברכיים מתכופפות טיפה, אוספים צ'י עם הידיים, וידיים מצטלבות, הולכות לצידי הגוף שוב, לצידי הראש שוב, ודוחסות חזק שוב. חזק חזק דוחסות את הצ'י כלפי מעלה, מותחות את כל עמוד השדרה, אוספים צ'י עם כפות הידיים, ומורידים את הצ'י לכיוון הטנג'ן, כיוון גן האנרגיה. גובה כתפיים, ידיים עוברות לצידי הגוף, הפעם לא מקרינים צ'י לאדמה, ברכיים נשארות כפופות. ואז שוב איסוף צ'י, ידיים מצטלבות, והפעם הולכות לצדדים, דוחסות צ'י חזק. חזק, חזק, לדחוף, לדחוף, כאילו יש שתי קירות מהצדדים, דוחפים חזק, בעצם מייצרים כדור של צ'י גדול בשני צידי כפות הידיים, שעוטף את כל הגוף, חזק לדחוף, ואז אמות כפות הידיים באות לכיוון המרכז, ואמת יד ימין מעל אמת יד שמאל, ואז פלג הגוף פונה שמאלה, יד ימין מובילה קדימה, יד שמאל נועלת את יד ימין, חזק, להרגיש את המתיחה כאן, מתיחה חזקה, ואז יד שמאל משחררת נעילה, אמת יד ימין חוזרת למרכז עם אמת יד שמאל, ידיים נפתחות לצדדים בשאיפה, ונשיפה, ידיים יורדות לצידי הגוף. ושוב, שאיפה, איסוף צ'י, ידיים יצטלבו, וילכו לצדדים תוך כדי נשיפה, נשיפה חזקה. דחפו את הכדור הזה, תעמדו בתוכו. ואז אמת יד שמאל תבוא מעל אמת יד ימין, פלג גוף העליון פונה ימינה, יד שמאל ממשיכה להוביל, יד ימין נועלת. חזק, חזק, לחוש את כל האזור הזה, חזק לנעול. ואז לשחרר תוך כדי שאיפה את הנעילה, פלג הגוף העליון חוזר למרכז, ידיים נפתחות לצדדים, ויורדים לכיוון הטנג'ן. מכאן הידיים יעלו עד בית החזה, ונדחוף קדימה קיר, צ'י, חזק, ידיים ייפתחו תוך כדי שאיפה לצדדים, ויחזרו חזרה בנשיפה ארוכה עד הטנג'ן. מכאן נלך לקטה לחיזוק המערכת החיסונית שלנו. גם כאן איסוף צ'י, ידיים יעלו עד בית החזה, ברכיים ננעלות, דוחסים שתי קירות לצדדים, קירות של הכדור הגדול, חזק, ממלאים אותו באנרגיה. ואז אנחנו נלך לאסוף צ'י מאחורי הגב, מהכדור הגדול. שאיפה, אוספים צ'י מאחורה, שתי כפות הידיים באות לפנים, מחזיקות כדור, כאשר יד ימין מעל הכדור, יד שמאל מתחת לכדור. ואז פלג הגוף העליון פונה ימינה,
חזק, תוך כדי נשיפה. בשאיפה חוזרים למרכז, ידיים נפתחות לצדדים, ושוב, נשיפה חזקה, מחזקים את הכדור הגדול. מחזקים, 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 ואז אוספים צ'י. הפעם מחזיקים את הכדור כאשר יד שמאל מעל הכדור, יד ימין מתחת לכדור. ואז פלג הגוף העליון פונה שמאלה, תוך כדי נשיפה, מוצאים את כל האוויר, כל האוויר. בשאיפה חוזרים למרכז, ידיים נפתחות לצדדים, יורדות לכיוון צידי הגוף. ידיים יעלו עד בית החזה, ונסגור את הצ'י. וקידה. מעולה, כל הכבוד. בואו נחזור אליכם בקרוב, ונראה בעצם, עצם זה שהנעתי את הצ'י בגוף נותן לי אפשרות להישאר, אם אני מסתכל על תנוחת הזן, להישאר בסנטר ולחזק את הסנטר שלי שנמצא בטנג'ן, באזור הטבור. כשיש לי את זה, את היכולת לחזק את הצ'י ולהיות בסנטר שלי, אני רוצה לנצל אותו עכשיו למצב שהמיינד, המחשבות, אני מנסה להישאר ללא מחשבות, להישאר בשקט שלי, בצלילות שלי. לזה אנחנו קוראים מדיטציה. הרבה אנשים עושים מדיטציה, מיינדפולנס, בזן, אנחנו קוראים למדיטציה זזנג. זזנג לא זז, אני כמו הר, מנסה להישאר ולא לזוז. אם אני זז עם הגוף, זה כמו שאני זז עם המיינד. ישר המיינד שלי יזוז. אם העיניים שלי ירוצו למשהו אחר, ימינה, שמאלה, המיינד שלי ירוץ יחד איתם לאותם נושאים. לכן אני רוצה להישאר כל הזמן עם השאיפה והנשיפה מהאף. לחוש את הבטן מתנפחת ונכנסת פנימה. רק אז אני יכול להיות בסנטר שלי, במרכז שלי. למה להיות במרכז? למה אני צריך את זה? למה אני צריך את הצלילות הזאת? כי רק כשאני במרכז אני במציאות, ובמציאות כבר אמרנו שאני בעצם איתכם עכשיו פה בזום, אין שום דבר לא רע ולא טוב, יש רק אתכם שאני מאוד נהנה, אני רוצה להיות פה. ואם אני רוצה להיות פה ולשחרר את המחשבות שרצות לכל מיני נושאים, מה עוד לא עשיתי, מה קורה שם, אנחנו רוצים בעצם להתמקד בנשימה. איך הנשימה עוזרת לי לחזור למציאות? אנחנו בעצם לא יכולים לנשום את הנשימה שכבר עברה, כי היא עברה. ואני גם לא יכול לנשום את הנשימה הבאה, כי היא עוד לא הגיעה. אני יכול לנשום רק את הנשימה הזאת. לכן כל פעם שאני חוזר לנשימה שלי, לשאיפה ולנשיפה, אני נמצא כאן במציאות, כי שם נמצאת השאיפה והנשיפה שאני לוקח. בואו נתרגל ישיבת זן, זזנג. בואו שבו, אם אתם יושבים על הרצפה, שבו בישיבת מזרחית או לוטוס מי שיכול. אם אתם יושבים על כיסא, שבו כאשר שתי כפות הרגליים מונחות על הרצפה. נסו אם אתם יושבים על הכיסא, לא להישען על משענת הכיסא. ומשם, בואו קחו את כפות הידיים ונניח אותה בתנוחת מודרה, כמו שאמרתי לכם לפני. שימו לב שכפות הידיים שלי, אני לא מכסה את האצבעות, אני מכסה רק את האצבעות, לא מכסה את המבערים שלי, את שורש כף היד, רק את האצבעות, ואז נותן לבוענות לגעת אחת בשנייה. הגברים, יד ימין בחוץ, יד שמאל מאורסלת על יד ימין, מאורסלת בתוך יד ימין, ונשים בדיוק הפוך, יד שמאל בחוץ, יד ימין מאורסלת בתוך יד ימין. בתוך יד שמאל. בואו ניקח את המודרה הזאת, שימו לב, ואני אניח אותה
שתי אצבעות מתחת לטבור, כך שהטבור שלי יהיה בדיוק באמצע הדבר הזה. ממש ככה, הטבור יהיה פה באמצע. תניחו אותם שם. תניחו את הידיים, תניחו אותם על השוקיים שלכם. אין צורך להחזיק אותם באוויר. כל מה שאנחנו רוצים לעשות זה ששום דבר לא יפריע לנו להיות עם השאיפה והנשיפה. כן, כולנו ניפול למחשבה, אין מצב שמישהו אין לו מחשבות, שלא, אל תנסו גם לפרק את המחשבות. תנסו לזהות איתם ולא להזדהות איתם. זאת אומרת מה? תזהו שנפלתם למחשבה, ואז תחזרו ישר לנשימה, לשאיפה ולנשיפה, ואז בעצם תוכלו להיות ערים לשאיפה שנכנסת, מנפחת את הבטן, הנשיפה שיוצאת, מכניסה את הבטן פנימה. מזכיר לכם, שאיפה ונשיפה מהאף, פה סגור, לשון נצמדת לחך אוטומטית, מבט, תורידו אותו 45 מעלות כלפי מטה. אל תתמקדו בנקודה אחת, אלא תראו את כל רוחב ה-45 מעלות, חדר, אם אתם נמצאים בחדר, או במקום אחר. תנו למבט שלכם להיות נמוך. תנו לשאיפה ולנשיפה להיכנס פנימה. שימו לב, אין צורך לעשות כלום. כל מה שצריך לעשות זה רק להיות עם השאיפה שהבטן מתנפחת והנשיפה שהבטן נכנסת פנימה. אם באה מחשבה, רק חוזרים לשאיפה ולנשיפה. ושוב, שאיפה ונשיפה. נסו להקשיב לצלילים שיש לכם בתוך החדר או מחוץ לחדר, ולהיות ערים לשאיפה ולנשיפה. עיניים פקוחות. אנחנו רואים הכל ונשארים רק עם השאיפה והנשיפה. בישיבת הזן אנחנו לא עוצמים עיניים, לא מדמיינים כלום, אלא רק נמצאים במציאות עם השאיפה והנשיפה. תנו לאוזניים לשמוע, לעיניים לראות, ולהישאר בערות לשאיפה ולנשיפה. תאפשרו לעצמכם רק להיות בתוך השקט, בתוך הערות לשאיפה ולנשיפה. אין מחשבות, רק שאיפה ונשיפה. אין צורך לעשות כלום, אין צורך לתכנן כלום, רק לאפשר לעצמכם להיות עם השאיפה והנשיפה.
גם בדקות האחרונות. תהיו ערים לשאיפה ולנשיפה. המחשבות יגיעו. תחזרו רק לשאיפה ולנשיפה. תאפשרו לעצמכם את השקט, להשקיט את כל המיינד שלכם, להיות ערים לשאיפה ולנשיפה. לאט לאט, בואו תעבירו את תשומת הלב לכפות הידיים שלכם, תניעו קלות את האצבעות, שפשפו כף יד בכף יד ותימתחו. חזק, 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 להוציא אוויר תוך כדי הבאת הצ'י לטנג'ן. אנחנו כבר מכירים. וצאו מהתרגול. לשאלות, תשובות, הבהרות, נושאים, אם מישהו רוצה לשתף איך עוברת עליו התקופה עכשיו, תזכרו שכמה שתשתפו יותר, ככה תוכלו לשחרר יותר קיטור שנצבר, או יותר סטרס, לחץ, פחד, שנצבר אצלנו במיינד. זה טבעי, אין מישהו שרואה חוויות, חווה חוויות, ולא מתרגם אותם אצלו במיינד. מה יעזור לנו לשחרר אותם? אם נתחיל לשתף, לדבר, נתחיל להתעורר למשהו שקיים. שואלים אותי תמיד מתאמנים שמגיעים אליי, אוקיי, אז תגיד לי, איך אתה בתקופה הזאת, כזאת לחוצה וזה? אני אומר, אני משתדל להיות כל הזמן במציאות. אז אומרים לי, מה המציאות? המציאות הזאת, ראית מה קרה שם, אתה יודע איך הם זה, עכשיו חבר'ה נלחמים, אתה יודע מה קורה? אמרתי, שם, נכון, אתם צודקים, אבל המציאות שלי היא כאן. אתם מולי כרגע, זאת המציאות. ואם אני אלמד להיות במציאות הזאת, אני אשאר צלול, וכשאני ארצה לחשוב על משהו אחר, או לצאת לפעולה מדויקת במציאות הזאת, אני אוכל. אבל אם אני אהיה עמוס בתוך המחשבות שלי, איך היה שם, מה יהיה שם, איך זה קורה, מה קורה, הרי שכאן אני לא יוכל בעצם לתפקד. אז מה יאפשר לכם להיות כאן, עכשיו, או איפה אתם בעצם נמצאים כרגע? מה יאפשר לכם לחזור למציאות הזאת? או מה מפריע לכם במציאות הזאת? כן, בואו, מי שרוצה לדבר מוזמן לפתוח את השטק שלו, את המיקרופון, ולדבר. אני אשמח להתחיל. כן, ליז, אהלן ליז. בוקר טוב לכולם. אני בוקר בעיקר אור. בתחושות הודיה, כי תרגלנו לפני כן. האמת שהיום קמתי עוד מאתמול נורא מצוננת, אבל אני מרגישה שעכשיו התרגול בוקר הזה היה אתה יותר יכול טוב להגביר אותך? מכל... רגע, שנייה שומעים אותי? ליז, אנחנו בקושי שומעים אותך, אז אולי תתקרבי לטלפון. או, כן. באתי להגיד שאני ממש מודה על התרגול היום, כי אני כבר יומיים מצוננת, וזה היה יותר טוב מכל כדור. ממש נפתח לי האף והגוף שלי כאילו התחיל להזיע, וגם בלי קשר ממש חיכיתי לחזור לתרגולים.
אני חושבת שזה מה שבאמת מחזיק אותי כל התקופה הזאת, זה גם אם אני לא מתרגלת כל הזמן את כל הקאטות באופן רציף, לא יודעת, פתאום יש דקה שתיים, אז אני עושה איזשהו אלמנט, או זוכרת לנשום לבטן, או כל הדברים שתרגלנו, וזה ממש מוכיח את עצמו בזמן אמת, אז תודה. ותודה על היום, כי קשה לי לפעמים לבד לעשות את הכל מההתחלה עד הסוף, וזהו, אין לי יותר. בדרך כלל אני פטפטנית, אבל אין לי מה להוסיף היום. חוץ תודה, מתודה. ליז. תודה שאת מצטרפת, תודה שאת מתרגלת. תעזרי בעצם בזה שאנחנו הופכים להיות רגועים ושלווים. אנחנו עוזרים לסביבה שלנו להיות רגועים ושלווים. אנחנו לגמרי. עוזרים לסביבה שלנו בעצם להיות במציאות, ואז לתפקד הרבה יותר טוב. אני יודע שבן זוגך נמצא שם בחלק מהקרבות, אז בואי תעזרי לו עם השקט שלך. תעזרי לו, תזרימי לו את הצ'י, תעזרי הוא לו להיות בקרבות שלו ואני נכון בקרבות במציאות. שלי. עוד פעם? הוא בקרבות שלו ואני בקרבות שלי. יש לי הרבה אנשים מסביב שאני צריכה לנחם, לחבק, להרים. כן. אז זה גם מאוד עוזר לי, כל מה שאני באה איתו ממך. אז תודה. טוב, שנייה. אני רוצה להגיד תודה, תודה לך, בכיף. תודה לכולם, כי זה פשוט עושה לי טוב, מעביר את היום, ואני כאן, זהו. ואני כאן, למרות שרואה את כולם. לא, לא, טוב. תודה, סימה, נכון? סימה דיברה? כן, סימה, כן, תודה. היי, אני סימה, פעם תודה. הראשונה איתך, אוקיי, פעם הראשונה אני מתרגלת איתך, ובאמת תודה רבה, איזה וזה, כיף. כמו שאמרת, אני כאן, איך להגיד, אני כאן ואני מנסה לעשות ולהעביר, ומה שאתה עושה ומה שקודם עשיתי מהילד, אז זה פשוט עושה לי, ואז אני לא צריכה שאחרים ידאגו לי, או זהו, אני כאן. מעולה, אז אני שמח לשמוע שאת דואגת לעצמך, כי זה החלק הכי כן, אני חשוב. דואגת לעצמי ומנסה גם, יש סביבי גם אנשים בגילי, ואני יודעת שהם לא פתוחים לכל הדברים האלה, כמו צ'יקונג או כל דבר אחר, ואני פשוט מנסה להסביר להם, כאילו, שגם הם יעשו לפחות אפילו טיפה מזה, ולחשוב ככה, וזה עוזר, אני מרגישה סביבה שלי אנשים, ואם אני יכולה לעזור להם, שקצת תהיה להם, זאת אומרת שהם ידאגו לעצמם, אז כי הם לא עוזרים שום דבר בזה שהנכד מרחוק מאוד מצלצל איך את סבתא, אז להגיד אוי, אני דואגת, אוי, אוי, אוי. אז תגיד, הכל טוב, זה תדאגו, כל אחד שידאג, זאת אומרת זה, זה ואני גם אלופה. מתפללת לאחרים שיהיה טוב, אבל אני משתדלת, אני קודם כל, אני עושה איתכם, אבל אני משתדלת גם אנשים שלא מכירים אתכם, ולא מכירים צ'יקונג, ולא מכירים כלום, הם לא יודעים מה זה בכלל, אז אני משתדלת גם להפיץ קצת את זה בסביבה שלי, זאת אומרת, להגיד בואו איתי, היום גם הזמנתי שיבואו לעשות איתי, אבל לא באו, לכן גם נכון. קצת איחרתי, אבל בסדר, לאט לאט, אבל תודה רבה, זה עושה לי טוב, אני מרגישה טוב עם זה, וזהו, ונמשיך את היום, בסביבה שלי, במקום שלי, ובמעשים שאפשר לעשות יותר טוב. תודה רבה. תודה לך, סימה, ותמשיכי בעצם, אנחנו לא יודעים, אבל אם כל היום אנחנו נהיה ערים גם לנשימה, זה לא אומר אני צריך כן? לשבת במדיטציה או לעשות תנועות טאי צ'י, כן, כן. אבל אני תמיד נותן את הדוגמה הזאת, שגם כשאני חותך סלט, אני עם השאיפה ונשיפה. נכון, בלי נכון. להבין בעצם, אני עושה כל הזמן מה מזרים את הצ'י בגוף. חבר'ה, כשיש לנו צ'י בגוף, החיים נראים הרבה יותר טובים. אנחנו חיים יותר טוב, חיים כן. יותר. מה שרציתי להגיד, בגלל שאני לא יודעת מה הסיבה, אבל אני באמת, תמיד עשיתי, אבל עכשיו כמעט 3-4 פעמים ביום, אם את לא איתכם, אז אפילו לבד, ו, ומישהי מסביבי לפעמים, למה מה את נושפת ככה וזה?
אני כבר, זה הפך להיות אצלי, זה, אמרתי, רגע, אולי אני חולה, אולי יש לי משהו בלב, בראש, אני יודעת, כי, כי אני עושה כמה פעמים ביום את הצ'יקונג, הדבר ראשון גם בבוקר, על המרפסת, ואני כבר איכשהו ככה, כל פעולה אני הולכת לאוטו, אני הולכת לזה, אז אני, זה כבר הפך להיות חלק ממני, אז שואלים אותי, מה, את נושפת? אני מקווה שהכל בסדר. זהו. הכל בסדר, אל תתני למחשבות להטריד אותך. כן, אל תתני בדיוק. למחשבות לסחוף אותך למה לא בסדר, אלא נכון. תראי בעצם רק את המציאות. רק את קצת המציאות. לעשות, לצאת לפעולה נכונה, זה החלק נכון. הכי חשוב. ולעשות את הדברים שאני אוהבת, וזהו. לגמרי. בסביבה שלי, ואני עושה את זה. זה... תודה, תודה תודה רבה, סם. משה. משה, כן? כן, אז תודה כן. רבה. מתי אנחנו מתרגלים שוב איתך? אני אפרסם, מכיוון ואין לי סקייג'ול קבוע, זה תלוי בסיטואציות, אבל טוב, את אז מוזמנת תפרסם. לעלות, יש לי אתר, יש לי ערוץ ביוטיוב, כולכם מוזמנים להצטרף אליו. כן? אוקיי. יש ערוץ ביוטיוב, אני אשלח אותו, אפשר לשלוח פה? אוקיי, אז אנחנו נשלח אותו פה תכף. כן. יש לך אותו? רגע, אני אחשוב. אוקיי. אוקיי. רגע, עוד אם אני מישהו? כותבת ביוטיוב משה לוי, אז דרך, תכתבי זן דרך האימון. זן ותכף דרך אנחנו נשלח, אימון. בסדר, 100%. תכף אנחנו נשלח בסדר. לינק. תודה רבה. היה בכיף. מדהים, מדהים, ממש מדהים. יופי, מעולה. תודה רבה, ושיהיה לנו תודה. בשורות, ובשורות טובות לכולם, אמן, אמן לכל עם לכולם. ישראל. כן, תודה מי רבה, רוצה טוב, יקירי. משה, תודה, קודם כל, תודה רבה, זה יורם, יורם. מה שלומך? אז קודם כל, תודה בסדר, רבה, תודה אתה באמת יקירי. גם מסביר מאוד טוב וגם האימון מאוד טוב, והאמת שאני כבר מתרגל את זה יחסית הרבה זמן, ואני מתרגל גם הרבה מאוד נשימות, תרגילי נשימות, שנועדו לייצב את מערכת העצבים, לחזק את מערכת העצבים הפרסימפתטית, עצב הווגוס, כל מי שמכיר את זה, שזה אחד הדברים הכי חשובים בעיניי, וגם מיינדפולנס ותשומת לב וכל הדברים האלה, אני מתרגל הרבה זמן, אבל אני חייב להגיד שאצלי, קודם כל הבן שלי עכשיו הוא לוחם בעזה לצערי, אז זה מה שיש. שיהיה בשורות טובות. אז תשומת הלב שלי, אז כמה שאני יכול, כמה שאני ינסה למרכז את יורם, תשומת יש הלב שלי. מעליי מסוק, אז עוד שנייה. אני פשוט נמצא קרוב לבסיס של חיל האוויר, אוקיי. אז עכשיו אני שומע אותך, כן? אז אני אמרת אומר, בן... אני מתאמן כבר הרבה זמן, לא יודע אם שמעת, ובכל מקרה, הבן שלי גם נמצא עכשיו בעזה שם, לוחם, בכל מקרה כמה שאני מתאמן וכמה שאני מנסה לאמן את התודעה שלי ואת תשומת הלב שלי לנשימות, לכאן ועכשיו, ויש תוצאות טובות, אבל עדיין אני מכונת דאגות, והמיינד שלי הוא מיינד שכל הזמן נודד, ככה הוא מקודד כבר עשרות שנים מגיל ינקות, וכמה שאני מנסה לאמן אותו, להיות בכאן ועכשיו ובתשומת לב לנשימות, להגיד לך שאני מצליח בזה, זה לא ממש עובד, מפני שהמיינד שלי, ואני מנסה לזהות ולא להזדהות, ואני מכיר גם את התיאוריה וגם מתאמן מאוד חזק, ועדיין אני מוצא את עצמי רוב שעות היום, מיינד שנודד לכל מיני קטסטרופות וכל מיני דאגות, כך הוא רגיל, כך הוא מקודד, כמה שאני מנסה לאמן אותו לכאן ועכשיו באמצעות הנשימות, יש הצלחות, זה לא שאין, יש רגעים קטנים שזה מצליח, שאני אומר, אני אחזיר את התודעה שלי, אני מזהה שהיא נדדה ואני אחזיר אותה לנשימה כאן ועכשיו, אבל רוב הזמן המיינד שלי אחור ונודד למקומות אחרים, זה המצב, ואני אמשיך להתאמן. בכל מקרה, תודה על תודה על השיתוף, יורם, אבל בואו ניתן לך שני טיפים. הראשון, תשים לב שכן אתה מכיר את התרגול, אתה יודע את התרגול, אבל מה יאפשר לך להישאר כל הזמן, אנחנו קוראים לזה ליפול למחשבה ולקום למציאות.
מה יאפשר לי להישאר במציאות כל הזמן, בלי המחשבות? אצלך זה לפחות שני דברים. לפחות לפי מה שאתה אמרת. הראשון, כנראה כמה שאתה מתרגל זה עוד לא מספיק, אתה צריך לתרגל עוד, כי יש לך too much thinking. יותר מדי חשיבה. השני, תשים לב כמה אתה נאחז, אצלי זה כבר הרבה שנים ככה. אתה נאחז בזה. put it down, תשחרר את זה. את מה? את האחיזה. כי כשאתה נאחז בזה, בעצם אתה משכנע את עצמך שזה בסדר להאחז בזה ואני לא מצליח. אז בוא תשנה את הצורה. תראה שאתה יכול כן. אפילו בנשימה הקטנה, שאתה רק חוזר לשאיפה ולנשיפה, אתה כבר נמצא בשקט שלך. אז תבין איזה שקט יש בך. שם רק תגדיל אותו, ואל תעצים את מה לא, אלא את מה כן. ושככה גם תעזור אולי לבן שלך עם אנרגיות. כן, כן, אני גם מנסה לעזור לאשתי עכשיו, שהיא באמת בדרגה מאוד גדולה, וגם היא מתחילה לתרגל את זה, ואני אומר, יש, אני לא, אני באמת צריך להתאמן עוד ועוד, ואני הרבה פעמים מצליח להחזיר את תשומת הלב לכאן ועכשיו באמצעות הנשימה, זה עבודה תודעתית, 24 hours a day, ככה זה, ולאט לאט בעזרת השם נצליח. תודה. תודה על התרגול. בשורות טובות, בשורות טובות. בשורות טובות, אמן. תודה, תודה. כן, מי עוד? חבר'ה, בואו תשתפו, זה רק יעזור לכם. אני רציתי לומר משהו קטן. קודם כל יורם והבחורה שדיברה, שהבנים יחזרו בשלום קודם כל. אמן. שהבנים יחזרו בשלום. אני עושה נשימות, אבל לא מצליחה בכלום. לא עוזר לי. המציאות קשה מדי. ואני שותקת כי... אני לא אצליח לדבר אז. זהו. תגידי לי, מה המציאות שלך כרגע? טוב, שאני לא יכולה... את במיוט. אני אומרת, המציאות שלי כרגע, כמו שאתה אומר, היא איתכם. אבל... בחוץ יש מציאות אחרת. היא שייכת אלינו. היא בחוץ. מה ששייך אלייך זה את. את צודקת שהיא שייכת אלינו בסביבה. אבל כרגע באיזה סביבה את? האם בסביבה שלך יש מציאות מלחיצה? בסביבה איפה שאת נמצאת כרגע, אני לא רואה בדיוק איפה את נמצאת. בבית? האם בבית יש משהו מלחיץ? לא. אז בואי תלמדי לחזור למציאות הזאת, ואז תוכלי להגיב למה שאת רואה שם, חובה שם, בצורה יותר מדויקת, בשבילך. כי עצם זה שאת מייצרת, עצם זה שאנחנו מייצרים, ופה אני מדבר לכולם, עצם זה שמהמחשבות שלנו אנחנו מייצרים, מה שקורה שם מייצר אצלנו פה סבל, זה לא עוזר לנו. אנחנו רוצים להיות מאוד צלולים במציאות הזאת, כדי שנוכל להגיב למציאות ההיא. כי אם לא, אנחנו לא מגיבים נכון. ורק בזכות זה שאנחנו צלולים, אנחנו יכולים להגיב למציאות האמיתית שלנו, וגם להגיב לשם בצורה מדויקת, שלא תפגע בנו. רוב האנשים לא שמים לב, אבל הם פוגעים בעצמם. ומי שרוצה לעזור לאחרים, כשאנחנו סובלים, אנחנו לא עוזרים לאף אחד. גם לא לעצמנו. אז בואו נתחיל מזה שנשחרר את הסבל אצלנו, ואחר כך גם נוכל ככה עם השקט והשלווה, הרוגע והשלווה, להשקיט את המיינד הזה, אני אוכל לעזור גם לאחרים. אז יורם עוזר לאשתו, וכל אחד אחר שאתם פוגשים בדרך, איך אנחנו עוזרים לו? רק בשקט ושלווה. ואתם מכירים את זה טוב, כשעומד לידכם מישהו שכל הזמן עצוב ובוכה, מן הסתם אתם מזדהים איתו. אז איך אנחנו לומדים לזהות, כן, לעזור למי שבוכה, אבל לא להזדהות איתו ברגשות שלנו. לא לתת לרגשות שלנו להציף אותנו כך שאנחנו לא יכולים להגיב אליו.
ולחבק אותו, ובעצם לעזור לו לצאת מהבור או מהביצה, והוא נמצא, כולנו נמצאים בסוג של ביצה, ככה פתחתי, האירועים שהיו לנו, שמו 90% אם לא יותר מהאוכלוסייה בישראל, כולל המדינה, בטראומה. בואו ננסה לצאת מהטראומה הזאת, זה לא יעזור לנו שאנחנו נגיד, אנחנו בטראומה, כמה קשה, כמה אני לא יכול. רק אם אנחנו נצליח לצאת מזה, בזה שאנחנו נהיה במציאות. זה הצעד הראשון, לצאת מהטראומה. כן, תודה. תודה רבה. עוד מישהו? יש לנו עוד כמה דקות. עוד מישהו רוצה לשתף, לספר, לשאול? אוקיי. חברים, אני מזמין אתכם לתרגל, להניע את הצ'י בגוף. זה לא עוד סתם סיפור. כשתתרגלו, אתם תבינו כמה המשמעות של הזרמת הצ'י, האנרגיה הזאת, שהיא קיימת בכל מקום, גם בגוף שלנו, אבל היא לא זזה. אז כשאנחנו נתחיל להניע אותה, משהו ישתנה בנו. משהו יביא אותנו למצב שאני יכול לצאת לפעולה. אז כשאתם פוגשים אנשים שלא יכולים לצאת לפעולה, זה אומר שיש להם הרבה מחשבות שמקבעות אותם פה, ואין את הצ'י, את האנרגיה, להניע אותם לצאת, לעשות את הצעד הראשון, שזה רק הערות לנשימה. כל כך פשוט וכל כך משמעותי. מזמין אתכם כל הזמן להיות ערים לנשימה, לראות את מה כן בחיים, ולשחרר את מה לא, כי הוא לא שלנו. תזכרו, המיינד שלכם ירוץ לכל מה שאתם רואים, שומעים, לחוויות. בואו תתאמנו להחזיר את המיינד לכאן, לשאיפה ולנשיפה, לסנטר שלכם, ואז תוכלו גם להגיב בחוץ נכון. מאחל לכם ימים טובים, רגועים, שלווים, ושיחזרו כולם בשלום. אמן. תודה. אמן, תודה רבה. אמן. אמן, תודה רבה. תודה משה, יום טוב. תודה משה, להתראות, תודה לכולם. בשורות תודה טובות רבה. לכולם. אמן. בשורות טובות לכולם. אמן. תודה רבה לך, משה. תודה. בכיף. תודה לכולם. תודה. ביי.